אז שהכרתי את מיכאל והתחתנתי איתו, בחדרנו היה גמל. גמל צעצוע, מיושן, מרופט, שהוא עבר אלינו מסבא וסבתא, מטרודל בגן. את הסיפור על הגמל הרבה זמן לא ידעתי. כששני נולדה ב-1974 והייתה בת 9 חודשים, כתב סבא מכתב לראש הממשלה יצחק רבין בשמה של שני, ובו התגלה לי הסוד הגדול, מהו ומיהו הגמל. ב-29 ביוני 1946 עשו הבריטים חיפושים בכל הארץ, ובפרט בקיבוצים. והם הגיעו גם למעבורות שהם ידעו שיש כאן קבוצה של הפלמ"ח. שמי דן מאס, אחד המפקדים המפורסמים של הבריטים היה דני מאס, מירושלים, שהוא נהרג במסעו לגוש עציון. כשהוא שמע את שמי, דן מאס, הוא היה נורא מבסוט שסוף סוף תפסו את הפושע הגדול. ונקראנו כל אחת, אפשר להגיד, לשיחה, לחקירה אצל המפקד העליון של הבריטים. וכאשר הגיע תורי, הוצגתי לפניו כדני מאס, famous terrorist, טרוריסט מפורסם. וכתוצאה מכך קיבלתי 2 דוקומנטים ושכנו על האלונקות, כאשר משמאלי שכב יצחק רבין ומשמאלי לימיני יגאל מוזנצון, שהוא מפורסם על ידי סיפורי הסמבה וספרים אחרים. לא היה לנו מה לעשות, והחברים התחילו לעשות כל מיני חיות מהסמיכות שנתנו לנו. חיות, ויש לי קצת ידיים שמאליות, לא יכולתי להתחרות איתם. ביקשתי את יצחק רבין להכין לי גמל, אם אפשרי, והוא הסכים לכך. המכתב נכתב ב-15 באוגוסט 1975, והוא אומר ככה: לכבוד מר יצחק רבין, ראש הממשלה ירושלים. ראש הממשלה הנכבד, הוריי, המכתב נכתב בשם שני, הוריי סיפרו לי שאתה עוסק בענייני מדינה וביטחון. מעטים מאוד יודעים שאתה עסקת בייצור צעצועים, ואני מניחה שאני נמצאת בין המעטים. אני משחקת עם בובת הגמל מעשה ידיך להתפאר במחנה מעצר של הבריטים מלפני קרוב ל-30 שנה. סבי, דן מאס, חבר קיבוץ מעברות, קיבל ממך את הגמל עבור בנו מיכאל מאס, הוא אבי, אשר שמר עליו עבורי. סבי מספר כי יעצת לו ב-1972 למכור את הגמל במחירה פומבית ב-$150, אולם סבי ענה לך כי ישמור על הגמל עד לבחירתך כראש ממשלת ישראל, ואז ערכו יעלה כמה מונים. סבי שמר עליו, ואני אחזיק בו עד שתצליח להביא את השלום. בברכת שנה טובה, שני מאס, בת 9 חודשים, קיבוץ מעברות. המכתב נשלח
אל יצחק רבין, כשהוא מצורף אליו, מצורפת אליו תמונה של שני, התינוקת משחקת עם הגמל. להפתעתנו הרבה, תוך ימים מספר, קיבלנו מעטפה גדולה, חתומה היטב, ובה תמונה של ראש הממשלה, יצחק רבין, ולמטה כתוב, לשני בחיבה יצחק רבין. לא רק זה, לתמונה היה מצורף מכתב, שנכתב בירושלים ב-28 באוגוסט 1975, ונשלח ממשרד ראש הממשלה. וזו לשונו. שני חביבה ונחמדה, שמחתי מאוד מאוד לקבל את תמונתך בחברת הגמל, מעשה ידיי, בימי רפיח הקשים והרחוקים. אז, כשישבתי עם סבא שלך במעצר, מדינת ישראל עוד הייתה בגדר שאיפה וחלום. ועכשיו, כראש הממשלה של מדינת ישראל, חופשית ועצמאית, אני עובד קשה מאוד בימים ובלילות על מנת לקרב את השלום לאזורנו. ואולי בפרוץ שנת תשל"ו, ועם הסיכוי המסתמן להסכם ביניים עם מצרים, קרובים אנחנו לשלום יותר מאי פעם בעבר. וכשתגדלי שני, הלוואי ויזכרו הימים האלה כהתחלה, שבהמשכה יבואו הסכמים נוספים אשר יקרבו אותנו לשלום הנחשף. כמו לסבא שלך, יש גם לי נכד בן 9 חודשים, שמו יונתן, והוא גם כן תינוק בריא וחמוד כמוך. שנה טובה לך, ולאבא ולאמא, ולסבא, ותמשיכי לשמור על הגמל, שלך בהרבה חיבה וגידות, יצחק רבין. אנחנו שומרים כבר הרבה מאוד שנים על הגמל, על המכתב, על התמונה, על הסיפור, מספרים אותו לאנשים קרובים לנו ומרגישים שאנחנו אוהבים את הגמל הזה, אהבת נפש. בליל הרצח הייתי חייבת, לא יכולתי להימנע מלהוציא את הגמל מן הארון, לחבק אותו ולהניח אותו ליד תמונתו של יצחק רבין, שהרגשנו שקרוב אלינו יותר מתמיד, והגמל יקר יותר מתמיד.